שלום לכל מי שהצטרף אלינו לשיעור נוסף, שיעורים מן הנשמה. אנחנו נמצאים ביום שישי, ה-24 לשביעי 2026, לקבל מסרים מן הנשמה שלנו, מפתיעים ומרגשים ומעצימים על דרך חדשה, על היום הזה שעוד לא היה. אנחנו נתחיל את המפגש עם הגדרת הבוקר שקיבלנו לעשות בכל בוקר כשאנחנו מתעוררים. לפני שאנחנו מתחילים להיות תגובתיים ליום, אנחנו מתחברים רק אל האור הנשמתי שלנו, נפתחים בכל הרבדים רק אל האור הנשמתי, בכוונה שלנו, מתוך ידיעה ברורה שהאור הנשמתי רוצה את הטוב ביותר עבורנו, ואם ניפתח אליו, מה שייכנס לעולמנו זה מה שטוב ביותר עבורנו, כי העיקר שלנו הוא להגשים את הנשמה במישור הארצי, ואנחנו רוצים להתמקד בזה. אני התחלתי לעשות את ההגדרה הזאת, פעם הייתי עושה אותה וגם ממליצה לעשות אותה עם איזשהו אימון בוקר, או כשיש לי רגע עם עצמי, אולי במקלחת. היום התחלתי לעשות אותה כבר כשאני מתעוררת במיטה, כי קלטתי שעד שאני עושה אותה, ומהרגע שאני מתעוררת, אני כבר הופכת להיות תגובתית לכל כך הרבה דברים, ונכנסים כל כך הרבה דברים, זה לפחות עליי. אז אני ממליצה ממש איך שמתעוררים. ולראות מה עובד לכם. מוזמנים לשבת, לשכב בנחת. לצורך קבלת המסרים אני צריכה חושך. היות ואני מקבלת מסרים באופן ויזואלי, כבר שמעתי על חבר'ה שמתרגלים את האור הנשמתי וגם התחילו לקבל מסרים ויזואליים, אז כל אחד יכול, בעיקר שצועדים על הדרך הנשמתית. ניקח כמה נשימות עמוקות. עם כל נשיפה נחוש את ההרפייה, נתמקד בקודקוד הראש. ועם כל הרפייה של קודקוד הראש, אנחנו מוזמנים לדמיין מפל של רצודי אור מהאני העליון שלי, מהנשמה שלי, מהרבדים הגבוהים שלי שמחוברים לאהבה. מפל רצודי האור כל הזמן יורד עלינו. האור הנשמתי כל הזמן מומטר עלינו בשפע אינסופי שאיתו הביאה אותנו אל המישור הזה. וכשאנחנו מתכווננים בהגדרה, אנו אומרים כך: היום אני, סיוון אביב, השם שאתם מזוהים איתו, מרפה וכתוצאה מכך נפתחת רק אל האור הנשמתי שלי, אל הרטטים הגבוהים שלי, היות ואני יודעת שהם מביאים אליי את הטוב ביותר, מחוברים אל המטרות שלי, אל הרצון הגבוה שלי, מלאים בכל המשאבים המדויקים אך ורק אליי. ועם כל נשימה ונשיפה אנחנו ממש מדמיינים את האור הנשמתי תופס מקום בין החלקיקים שלנו שמפעפעים, אוסף, והחיבור וההתמזגות בין הרבדים הנמוכים לגבוהים הוא נעים. הגוף כמו אומר, קח ממני, לאור הנשמתי, קחי, תטפלי בדברים, ברבדים גבוהים שלך. אני פה לשירותך, אני לא יודעת יותר מדי, אין לי יותר מדי תכנונים או מטרות אישיות ברמה הארצית. אני בשירות הנשמתי, בכל פעם שאני מרגישה קיבוץ במהלך היום, אני מרפה, זה יכול להיות קיבוץ רגשי או פיזי. וכתוצאה מכך האור הנשמתי נכנס יותר ועובר, ואני מנהלת את יומי כאדם מואר, אפשר לומר, בצניעות, בענווה, בשירות הנשמתי. והאור הנשמתי ממשיך לרדת. אם יש אזור מקובץ, אני יכולה לדמיין אותו ככה, מתפשט שמה, מרווח את הקיבוץ, אולי נרצה קצת לזוז.
ואנחנו נבקש, ובנוסף להגדרות האלה אנחנו נוסיף הגדרה נוספת שקיבלנו. אני מחוברת אל הרצון הנשמתי שלי, שזאת האנרגיה הנשמתית שכל הזמן יורדת אליי, חדוות החיים, התשוקה, ואני שייכת לתנועה גדולה שמיטיבה איתי. זה גם הגדרה שקיבלנו בעבר. כשאני מחוברת בדיוק לרמה הנשמתית לאור הנשמתי, פועלת לפיו, כל האזורים שלי מיושרים בקו אחד, אין פה פיצול, אין התלבטות, אין דיאלוג פנימי, יש הרמוניה פנימית, וכשאני מצליחה להיות במצב הזה, אני זוכה להיות שייכת מתנועה גדולה של פריטים ברבדים הגבוהים שפועלת יחד, התנועה הגדולה מזינה אותי, הפריט מזין את התנועה הגדולה, בהלימה כמובן בהרמוניה למה שיש. אין פה שום דבר דורשני, לא צריך לעשות שום דבר, אני לא צריכה ברבדים הנמוכים להתכוונן בבוקר ולמצוא חן בעיני התנועה הגדולה, או להבטיח לה שאני אעשה דברים. אני חלק מתנועה גדולה, סליחה, לא חלק, אני אזור, אני שייכת לתנועה הגדולה, והיא כל הזמן מיטיבה איתי. יש שם תנועה מתמדת. ועם ההגדרה הזאת אני יוצאת אל היום. אנחנו נבקש מסר לגבי היום הזה, יום שישי ה-24 לשביעי 2026. בשיעור נבקש עוד חלק, עוד מידע בשיעור שלנו הנשמתי מרמת הנשמה. אוקיי. הנשמה מבקשת לשים, אני רק רוצה רגע בסוגריים לומר שהמסרים שלי מגיעים מהנשמה שלי, היות ואני מתקשרת רק עם הנשמה שלי, אה, אני יכולה להיות עדה לנשמות אחרות כמובן, אבל אני בתוך הקפסולה הנשמתית שלי, והנשמה שלי שייכת לתנועה גדולה שמיטיבה איתי, והיא מחוברת אל מידע רחב יותר, שנוגע אל נשמות רבות שנמצאות כאן. אולי לא אל כולן, אני עוד לא יודעת. כל אחד נמצא באמת במסלול אחר. אז מה שאנחנו, אבל כמובן המסרים הם קולקטיביים. אז מה שאנחנו בעצם מקבלים זה איזושהי תקרת זכוכית, אני רואה, מעל הראש של כל אחד מאיתנו. אני רואה כמו מבט על שמסתכל עלינו מלמעלה, ממש על האינדיבידואלים, ורואה כמו המבט הנשמתי שרואה את הרבדים הנמוכים שלנו, מתמודדים בעולם, עושים את שלהם, ורואים את עצמם בדימוי מאוד מאוד מסוים, שהוא מתחת לאיזושהי תקרת זכוכית. מתנהלים, רוצים להתפתח, יש לנו מטרות, יש לנו שאיפות שמחוברות לרצון הנשמתי כמובן, ויחד עם זאת כל הזמן אני רואה אותנו עם כמו תקרת זכוכית על הקודקוד הראש, שכאילו הנשמה מנסה להגיד לנו, וואו, אתה לא מבין בכלל באיזה מימדים אתה, את לא מבינה באיזה גודל את, באיזה עוצמות את, אבל המסרים האלה לא מגיעים, יש שם תקרת זכוכית, כמו שאנחנו בעצם לקחו את המשפט, כמו שאנחנו בעצם אומרים, שברתי את תקרת הזכוכית. כאילו יש שם איזשהו קושי רגשי, נאמר לי עכשיו מה זה תקרת זכוכית, יש איזשהו קושי רגשי, באתגר רגשי, בתפיסת העצמי, ביחס לאחרים, לסביבה, לכל הגדול, וכדי להצליח להתנהל בכלל בתוך הפרדוקס הזה, בתוך העוצמות של הגודל שאנחנו כל הזמן נחשפים לזה במפגשים, בשיעורים, אנחנו נאלצים כמו לצמצם את עצמנו ולשים לעצמנו תקרת זכוכית על מנת להצליח בכלל להתנהל, כן? להתנהל במישור הארצי, מראים לי אותנו כמו נמלים, כן? להתקשקש, ללכת, לחזור, לטפל, לעשות, לנקות, להכין אוכל, להתפרנס, כל ההתרוצצויות
שעיקרן סביבת הגוף מראים לי. החזקת הגוף, בית, ניקיון הבית, כביסות, ניקיון, רכב, להגיע, כי אין לנו כנפיים, מפה לשם. כל הדבר הזה, כדי שנצליח לנהל את עצמנו בבסיסי, נאמר לי, זאת ברירת המחדל שלכם, זאת בעצם הפעולה הראשונית, בכלל עוד לא התחלנו לפנטז מה בא לנו להיות וכאלה, כן? אז בשביל שאנחנו נצליח להיות במקום הזה, אנחנו נאלצים, כמו גזירה שהנשמה שמה על עצמה בעולם הזה, לשים תקרת זכוכית, מרים לי מעל קודקוד הראש. וזה בעצם באמת כל הניתוק הרוחני, והמקום הזה של להיות מחובר לרוחני ולעולמות של מעלה, דורש מאיתנו תרגול ועבודה ותשומת לב. אבל הנשמה, כמו חובה איזה, היא לא יכולה להגיד תסכול, כי לנשמה אין תסכול, אבל אם היינו עושים האנשה לנשמה, היינו רואים שהיא כאילו חובה תסכול, שהיא לא יכולה לצעוק ולהגיד מעבר לתקרת הזכוכית, תקשיב, אתה במימדים עוצמתיים ונרחבים על פני כל כך הרבה מימדים, ותצורות והשתנות ויכולת לעבור מעל למגבלות הזמן והמרחב, ואתה לא יודע את זה, ואתה עוד חווה תסכול במישור הארצי. אז הנשמה עוצרת איתנו על המקום הזה של תקרת הזכוכית, בהקשר של הרצון הנשמתי, הרצון הנשמתי כל הזמן יורד, הוא עובר את תקרת הזכוכית, הדלק שלנו, אבל המסרים וההכוונה, ימין או שמאל, כאילו הנשמה שם משאירה לנו את תקרת הזכוכית ולא היא יכולה לחדור אותה במישור הארצי, והיא נותנת על זה איזשהו דגש שתמיד נאמר, ירדנו לכאן בלי זיכרון, ירדנו לכאן בלי היזכרות, ירדנו לכאן להתבלבל, להתחבט, להתמודד במישור הארצי המחוספס, והנשמה אומרת, זה לא נכון. זה עוד אחת מהאשליות על הדרך הישנה עד עכשיו, שסיפרתם לעצמכם, כדי להתמודד עם תקרת הזכוכית הזאת. מראים לי כאילו הנשמה מנסה לצעוק, לא, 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 הולך ימינה, והבן אדם לא מקשיב. אז כמובן, כמו כל דבר בשיעור שלנו, בשיעורים שלנו, הנשמה אומרת, תתחבר אל האור הנשמתי, תיפתח רק אליי, גם אם יש תקרת זכוכית, גם אם אתה לא מרגיש, וואו, אני מרגיש כמו שבן אדם יכול לומר, ממש הרגשתי שאצבע אלוהים הפנתה אותי, או חיבור מאוד חזק, או קול שאמר לי, משהו כאילו שחדיר את תקרת הזכוכית מעולמות של מעלה, הנשמה אומרת אין צורך בזה. כי כשאתה מתחבר, נפתח בהגדרה, שולחים אותי עוד פעם לדימוי שעלה, כמו מנהל של בית מלאכה עם מכונות גדולות, שהוא מכניס קוד בבוקר אל המחשב, ומדפסות התלת מימד מתחילות לעבוד לפי הקידוד שלו. הוא לא עשה שום פעולה שהיא פעולה שדורשת אנרגיה גדולה. הוא בסך הכל לחץ על כפתורים, הפעולה היא פנימית יותר, כן? הוא כתב תייצרי לי X או תייצרי לי Y, הוא לא הפעיל שם כוח. בהלימה לכך, החיבור מעבר לתקרת הזכוכית, שיכולה ככה, אפשר לדמיין אותה, מראים לי אותה על קודקוד הראש, החיבור הנשמתי הוא מספיק שאנחנו מגדירים למה אנחנו נפתחים היום, ומה חדיר לנו בהגדרה, לאיזה תכתיב אני פועלת היום במכונת ההגשמה שאני במישור הארצי, ואז אני מחוברת אל הרמה הנשמתית. אני לא צריכה לחכות לשמוע איזה קול עוצמתי, או איזה רטט על הגוף, או איזה צמרמורת. אני כן יכולה לחוש את זה,
אבל כשאני בתוך התרגול יומם וליל, אז כמובן שזה נהיה הטבע שלי, שכשסיוון הארצית אומרת בביטחון, אני אקח את זה, אז ברור לה, כן, רגע, הנשמה עושה לנו, זה ברור לכם, כן? אז ברור לה שזה הרטטים הגבוהים של המדברים, כי אנחנו כל הזמן בתרגול מתרגלים ועסוקים בהתמזגות בין החלקים, סליחה, לא חלקים, האזורים הגבוהים הנשמתיים והאזורים הנמוכים הנשמתיים, אפשר לקרוא להם נמוכים, כן, הארציים, המוחשיים, ואז אין לי קולות בפנים, מה שאנחנו כבר, זה חזרה על מה שדובר, אין לי דיאלוג פנימי, שכן דיאלוג פנימי נובע מנפרדות פנימית, מאשליה של חלקים, וכשאנחנו מחוברים אל האור הנשמתי שלנו, אנחנו פועלים בשירותו, אנחנו על פס, על ראש חץ אחד, שכל אזוריו פועלים בהרמוניה את הרטטים הנשמתיים של סיוון אביב, אוקיי? במקרה שלי. ולכן, כל ניסיון לקבל מזור, סימן, מהנשמה שלי כביכול חיצונית לי, אומרים לי סלש מעבר לתקרת הזכוכית שמפרידה, היא ראייה אשלייתית שמקבעת אותנו שוב ושוב באשליית הנפרדות והחלקים המופרדים בפנים. כן, דובר על זה בהקשר של פסיכולוגיה, הילד הקטן, הילד הפנימי, ההורה הפנימי, החלק הטראומטי, כל זה רק נועד לשמר הפרדה ונפרדות. אין לי חלק שמטפל בחלק אחר, אין לי איזה חלק שמנחם חלק אחר. אנחנו כבר לא שם. יש אזורים ורבדים, יותר רבדים אפשר לומר, שנמצאים כולם מתחת לפנס הנשמה, מתחת לספוט הנשמתי. ואני אגיד מעבר לזה, נאמר לסיוון, גם פה את עכשיו עושה חלקים, ספוט מאיר על חלקים, אם הוא לא יאיר הם יהיו חשוכים, אין פה ספוט, אין פה אזורים, יש פה יוניט אחת. וככל שאנחנו מתרגלים, אני יכולה להגיד את זה עליי, בתחושה בגוף, ככל שאנחנו מתרגלים את זה, אנחנו פועלים ברגע נתון כמקשה אחת. לוקחים אותי לנאומרולוגיה, אני לא מבינה בזה. כשאומרים לנאומרולוגית סיוון אביב, היא מקבלת קוד בעל עוצמה, או מי שמתעסק בתורת האותיות, או הם מקבלים קוד, הם יכולים אולי להפריד, באזור, באות הזאת יש כוח כזה, באות הזאת כוח כזה, ביחד מקבלים תמהיל, אולי גם עם שנת לידה, כן? ביחד מקבלים תמהיל ייחודי. והתמהיל הייחודי הזה מתקיים כתמהיל ייחודי, כשאני מצליחה לראות אותו, וגם זה הגדרה מופרדת, כיחידה אחת. אוקיי? זה כמו, נותנים לי דוגמה כמנתחת התנהגות, זה כמו לראות אדם רק במעשיו הרעים. לא לספור לו את המעשים הטובים. לראות אותו באופן לקוי. אז אנחנו, אם אני נלקחת למה המהות של השיעור היום, המהות היא קוליות. יש לזה מילה באנגלית, הולס, לא יודעת שמנסה, קוליות. להצליח לראות את הדברים במורכבות שלהם, בריבוד שבהם, אני רואה כמו בתלת מימדיות שבהם, וכשאנחנו מצליחים לעשות את זה, אנו מזדנקים, מקבלים זינוק קדימה.
למה זינוק קדימה? תכף אני אארגן את המשפט. כל זה היה בעצם הכנה לקוליות הזאתי, לראייה, גם המילה ראייה, אתם מבינים את הנפרדות? אני רואה אותי. אז בעצם התחלנו עם תקרת זכוכית, פה הנשמה, פה הבן אדם המנותק, אבוד בעולמות, אם נסע לקרוא לו, הוא לא מחפש רמזים. שברו לנו את תקרת הזכוכית, אנחנו עובדים על מיזוג, זה בד בבד כל הזמן, למעלה למטה, קדימה, אחורה, ימין ושמאל. אנחנו האור הנשמתי, אפילו אומרים לי סיוון, תורידי את הבתוך, אנחנו האור הנשמתי. כל הדבר הזה, סיוון אביב, זה סך הדבר. וכשאני מצליחה ברגע נתון, ועוד רגע נתון, ועוד רגע נתון, ועוד רגע נתון, ובמהלך היום צוברת עוד ועוד ועוד, אנחנו עובדים על למרקר, כן? למרקר זה להיות בתשומת לב, זה לראות, זה לזהות. זה כמו, קשה לי לדבר במושגים שלנו. הנשמה אומרת, כל מושג כזה הוא הפרדה, כי כל עיקר השיעור הוא המ- המ- המורכבות הזאת של הכל ביחד, להצליח לראות את התמונה המלאה, כאילו נגיד מהמבט הנשמתי, בוא נאמר, שהרגע הזה נושא בתוכו. אז היה לנו כבר את המפגש שדיברנו, את השיעור שדובר על ביחד, כל הזמן למרקר שאני ביחד עם האחרים. אני שותפה לדברים, אני ביחד. מה שהרבה פעמים אני יכולה להעיד על עצמי, הראש מחפש וגם ברגש, איפה אני? לא מסכימה איתכם, לא מתחברת, לא בא לי טוב. אז אנחנו עובדים על הביחד, והצעד הבא שמזניק אותנו, זה כשעבדנו על הביחד גם נקראנו להרגיש את הביחד הזה, להרגיש את המיזוג הזה עם האחרים. כמובן שהאחרים שהגיעו לעולמי הגיעו על ידי האור הנשמתי. האור הנשמתי שם אותם פה, אז הם כל כך אחרים, הם חלק מהשדה שלי, אוקיי? אז ברגע שאנחנו במהלך היום מצליחים למרקר יותר ויותר רגעים בהם אני נטמעת בעשייה, מרגישה ביחד. אין לי דעה על הדברים שמפרידה רגע את המציאות מהמיזוג שלי בה. עצם זה שאני רגע מחווה עליה דעה, מבקרת אותה, מבינים את הנפרדות מהאור הנשמתי? דובר על זה בעבר וזאת חזרה. כשאני בנפרדות מהאחר, אני טלק מתנתקת מהרצון הנשמתי שכל הזמן נכנס מקודקוד הראש, דרך עמוד השדרה, אני כבר לא שמה, אני כבר בלבדות, בנפרדות, עם המשאבים המוגבלים שלי, מערכת ההישרדות מתעוררת, החיילים הפנימיים, אנחנו כבר לא שם. אלה מפגשים קודמים שלנו, אנחנו התחלנו בנובמבר 25, ואנחנו כבר לא שם. אנחנו במיזוג נשמתי טוטלי. ואיך זה מרגיש? ממש לוקחים אותנו לדמיין עיגול, ממש מראים לי כמו אליפסה, כמו איזושהי תנועה מרצדת, כן? היא לא סטטית. היא מרצדת, והיא התמהיל של הנשמה שלי בתוך כל העולמות, היוניברס, תקראו לזה איך שבא לכם, היקום. עיקר עבודתנו היא העבודה בקפסולה הנשמתית שלנו, כל אחד של עצמו, בליין הזה, ברבדים של מעלה ורבדים של מטה, ברטטים הגבוהים וברטטים הנמוכים כביכול, ואנחנו עובדים עם כוחה של הנשמה, עם אורה של הנשמה שלי, עם העוצמות הנשמתיות שלי. מישהו אתמול אמר לי, כן, זה כמו אלוהים, שאומרים אלוהים, כולנו אלוהים. אלו מושגים שאנחנו כרגע לא מתעסקים בהם, אנחנו מניחים להם. אנחנו בחיבור
בפעם הראשונה, אני יכולה להעיד על עצמי, בקו ישיר עם העוצמות ששמו אותי פה. יש מלא עוצמות מסביבנו, יש ישויות מסביבנו, יש מלא נשמות מסביבנו, יש כוחות, יש אני לא יודעת מה. אותי שמדברת כרגע זה לא מעסיק, היות ואני משאירה את זה לרבדים הגבוהים של נשמתי, היא יודעת מה טוב והיא יודעת לאן להתחבר, וכשאני עושה זאת, אני משחררת מלא משאבים אליי, למכונת ההגשמה במישור הארצי, וככה זה צריך להיות. לזה התכוונה הנשמה ששמה אותנו כאן, מספיק קשה כאן, מספיק מורכב הסיטואציה ששמה אותנו פה, בלי הוראות הפעלה. עכשיו אנחנו מקבלים את הוראות המשחק, כן? וזה העניין. אני מסתכלת בפייסבוק, רואה אנשים שמתעסקים בעניינים שקורים למעלה, אסטרולוגיה, כוכבים, כוכבים, שינויים, אנשים מלחיצים אחד את השני, וזה רק מייצר כאוס, זה רק מייצר התפזרות מיותרת. להיות בתוך כל הבליל הזה, הנשמה שלי רוצה את הטוב ביותר עבורי. אני מרגישה את זה בכל איבר בגוף, זה עושה לי שכל, זה עושה לי היגיון, ושם אני נמצאת. וכשאנחנו עושים את זה, אנחנו מתמרכזים להיות המכונת הגשמה של הנשמה שלנו במישור הארצי. והיום קיבלנו את ההסתובבות שלנו במרחב, עם התפיסה הכוללת של כל הרבדים האלה ביחד. אין שום תקרת זכוכית. אני לא מחכה להרגיש צמרמורות. אנשים היו באים אליי לקליניקה, מבקשים לדבר עם אהובים שהלכו מהעולם כמלאכים שומרים, שישמרו אותם, שיגנו עליהם. אנחנו לא צריכים מלאכים שומרים. הנשמה שלנו זה וואחד, וואחד, וואחד. אין לי מילה לזה, זה כמו שאני אומרת לי, כמו שלא אומרים אלוהים, יאהובה, אין לזה מילה, כן? אנחנו רק מבינים את העוצמות, בגלל זה שנים וגלגולים הסתירו מאיתנו את הידע הזה, וזה היה עוצמתי מדי לקבל. אז אנחנו שם. בתוך אין תקרת זכוכית, אנחנו מהלכים כריצוד אחד, בתמעיל האחד של האור הנשמתי. אני רגע עושה הפסקה. אתם מוזמנים לדמיין, להרגיש את הדבר הזה, שהוא מרצד, והקצוות שלו, הן יכולות לתת כיפים לאחרים כמובן, ועל זה גם דובר, אבל הן מאוד מאוד מוגדרות, מה נכנס פה. לא באנו הנה להתבלבל, לא באנו הנה לחקר, חקר וטעייה. באנו הנה להתפתח, ולשדרג את הנשמה שלנו שהורידה אזור אחד לכאן, כן? רק אזור אחד לכאן. אני לא יודעת, עוד לא קיבלנו מה היא עושה באזורים האחרים. כמובן שהיא שייכת לתנועה גדולה שמיטיבה איתה, וזה כרטיס מועדון החבר שיש לנו, שהנקודות בו הם ככה בתפדל, מה שנקרא, ברוחב לב. ואנחנו פה הולכים עם החיבור והמיזוג הזה, כשהקצוות שלנו פתוחים רק אל האור הנשמתי שלנו, וזו נקודה חשובה שרוצים רגע להרחיב לי עליה. הקצוות פתוחים רק לאור הנשמתי. אז רגע, שואלת אני ככה, באמת ברבדים הנמוכים, אם אני יוניט של כל האור הנשמתי, ואני ממש מוגדרת ומופרדת באיזשהו מקום באנרגיה שלי, משאר כל מה שקורה באוטוסטרדה של היקום, אז אם אני נפתחת ברצפטורים החיצוניים שלי אל האור הנשמתי, מאיפה הוא עוד מגיע? אני האור הנשמתי, הוא נמצא בתוכי. אתם מבינים את השאלה? כאילו אני שואלת כזה, רגע, מה זה שם אז? מאיפה את מביאה לי את האור הנשמתי מבחוץ?
אוקיי. כשאנחנו שייכים לתנועה גדולה שמיטיבה איתנו, התנועה הגדולה היא כמו המקור, היא כמו השמש לצורך העניין, אוקיי? אם אנחנו רגע לוקחים את הדימוי הארצי של השמש. וכשהנשמה נפתחת ברצפטורים, בפתחים החיצוניים של הווייתה, בשדה המגנטי שלה, בכוונה שלשמו אני הגעתי לכאן עם הייחודיות שאף אחד לא יבין אותי אף פעם. מה שמביאה לי הנשמה מבחוץ לתוך עולמה, זה בעצם את החברות שלשמה הגיעה לכאן. היא באה להתמזג, היא באה להתחבר, היא באה להתחכך. מראים לי כמו שמש. שמש משעמם לה קצת, כאילו בסימבול, כן? אני עוד לא חוקרת כרגע מה זה שמש, אבל כדור של אור שנותן אור, מזין את עצמו, מפעיל את עצמו כל הזמן, יש בו התרחשות, מזין את הדברים, יש בו אנרגיה, הוא לא כאילו צריך אנרגיה ממישהו. הוא לא נתמך ממישהו, הוא מקור. אז כשהנשמה היא לא יורדת למישור שלנו, כרגע היא נותנת לנו על המישור שלנו, כן? זה רלוונטי לנו. אז היא מחוברת למקור עוצמתי, ניזונה. היא כאילו אומרת לי, סיוון, את הולכת לעולמות של מעלה מדי, אבל זה לא העניין. כשהיא יורדת לכאן בבחירה, או אולי לא בבחירה, כשהיא יורדת לכאן ואנחנו מרגישים שיש לנו רבדים ארציים, יש לנו רבדים רוחניים יותר, מופשטים יותר, כל עיקרה, וזה יפה מאוד לקבל את זה עכשיו, הוא החיבור אל האחר. וכשהיא פותחת אותנו אל האחר, אם זה בשדה המגנטי שלנו, אם זה ביחסים שלנו עם האחר, כמובן אנחנו שזורים באחר, נולדנו מתוך בן אדם, מערכות יחסים, משפחות. אז הפתחים החיצוניים, הקצוות שלה, הן נפתחות אל האחר במטרה להגדיל ולהעצים ביחד. וזה לוקח אותנו על המסרים המאוד ראשוניים שקיבלנו בשיעורים הראשונים, אל הסינרגיה. המטרה של הנשמה פה, עם כל ההתכווננות והמרכוז שלנו, וזאת תנועת היווצרות היהלום, שחוזרת כל הזמן. אנחנו מצד אחד מאוד עובדים על הסנטר, סליחה, אני באור נשמתי. ומצד שני, אנחנו כל הזמן מתרחבים ומפעפעים, ובמפגש הקודם, תשומת הלב שלנו מאוד גדלה לצדדים. זה ממש המשך ישיר של המפגש הקודם, שאני אעלה לכם אותו, הוא עוד לא, הוא עלה. ממש מתרחבים בתשומת הלב שלנו למימדים שלא הכרנו, ועכשיו נאמר, סיוון, אתם גם מבינים שאין חלק עליון, חלק תחתון, אתם הכל ביחד, עם החיבור לאור הנשמתי, זה אתם. אם בהתחלה התחלנו כזה, תמתירי עלינו, תמתירי עלינו. המיזוג כבר נעשה, ובקצוות, כל עיקר הדבר הזה, המכונה הכין את עצמה מלמעלה למטה בכל המיזוג בצדדים, ובהגדלה על מנת להיות סינרגיים עם נשמות אחרות במישור הארצי. שיתופי הפעולה, זה בדיוק מה שדיברנו בתחילת השיעורים על הדרך החדשה. ולכן כשהנשמה פותחת אותי בקצוות, ואני אומרת, טוב, אני מתחברת רק לאור הנשמתי, נפתח רק האור הנשמתי, אבל אני האור הנשמתי, אז היא מראה לי גודל, שכשאני יודעת שנכנסים אליי לשדה, אנשים, אירועים, עניינים, הם הגיעו מאור נשמתי, וזה רק נותן לנו בגוף תחושה, אומרת הנשמה, תבינו את העוצמות ואת הגודל. תבינו
באיזה עוצמות ובאיזה מרחבים אני פועלת. עכשיו תבינו את המיזוג היפה. אם בא אליך בן אדם לשדה המגנטי, ואתה יודע שנפתחת רק לאור הנשמתי, ואתה בוולקאם אליו, ואתה יודע שהוא ואתה הולכים לעשות שיתוף פעולה סינרגי, כי ככה זה עובד בדרך החדשה, והוא בא על ידי אור נשמתך, ואתה אותו דבר, באת אל עולמו על ידי אור נשמתו, במידה והוא ברטט הזה, בתרגול הזה. אז יש כאן הלימה, ויש כאן, וואו, כמו שהנשמה תמיד אומרת, בכפל על כפל על כפל, בחזקות. אבל, ויש פה אבל, אני תרגלתי את החיבור לאור הנשמתי, רק אליו אני נפתחת, אני בוולקאם, אין לי מערכת עצבים ששומרת על המשמר והישרדות, וכל ה-FFF שלי רגוע. בוא, מה הגעת לי לעולם? בוא נראה מה איתך. אוקיי, אבל כשהאדם מולי לא נמצא במקום הזה בכלל, כן? הוא פתוח מהבוקר עד הלילה לכל מה שנכנס, הדלת שלו, מראים לי כמו דלת כזאת של מטבח של מסעדה, טה, הכל נכנס, יוצא, אין הגדרה. המכונה שלו, הוא התעורר בבוקר, פתח את הבית מלאכה, לא הגדיר כלום, לא לחץ על כלום, המחשב משפריץ, כן, כמו שאנחנו ביוטיוב, גם אפילו ביוטיוב הוא כבר מצליח להבין מה אנחנו רוצים, אבל זורק כל מיני תכנים לא קשורים. ככה גם אני יכולה להישאב לשדה המגנטי שלו, הוא פתאום התפרץ, הוא בכלל, לי הוא לא התפרץ. אותו אדם, כשהוא נכנס אליי, הוא לא התפרץ לי. הוא נכנס רק עם קוד שהכניס אותו אליי. אבל יכול להיות שאני, רגע, נותנת הנשמה על זה, אם אני לא מוגדרת, אז אני יכולה להיסחף, מראים לי כמו בשדה המגנטי שלו, מראים לי כמו מגנט שתופס. יש לו שדה מגנטי, יש אולי איזו דוגמה מהטבע שזה כמו מראים לי רוח שמסתובבת עם אנרגיה, אז היא תופסת כל מיני טורנדו, נכנסים כל מיני חפצים, ובן אדם יכול למצוא את עצמו, נכנס לתוך האור הנשמתי לתוך וואו, מגיעים אליי כל כך הרבה מושגים, שנייה. התחלנו עם הדיוק, אבל רגע לוקחים אותי אל חוסר הדיוק. אדם שלא עושה את ההגדרה היפה הזאת והפשוטה הזאת, שרק במישור הארצי אנחנו חייבים לעשות אותה. הנשמה, זה התקרת זכוכית, הנשמה כל הזמן, כל הגלגולים, לא יכולה להגיד, נו, תיפתח עליי כבר. לאן אתה פונה? למי נתת ייפוי כוח? עקפת את הסמכות שלי, אבל אתה חייב לבקש ממני להתחבר, אתה צריך להתחבר. זו עבודה הארצית, בבקשה, בהגדרה, בהתכווננות. אז אדם שלא עושה את זה, נכנסים אליו לשדה כל מיני, אוקיי? ויכול להיות שאני אמצא את עצמי נכנסת למישהו אחר, כי משהו בו מגנט אותי מההרגל שלי על הדרך הישנה. הגדרתי את עצמי. אני נפתחת אך ורק. הנשמה מכניסה לתוך האור שלי מבחוץ, ופה היא עונה לנו על השאלה הראשונית. מה שמחובר לגדול, מה שאני שייכת אליו, מה שמחובר לרטט שלי, ועדיין יכול להיות שייכנס משהו שהוא פתאום חדר, ואני שמה, או שעם הלב מאוד התחברתי, או שזה לחץ לי על משהו, הפעיל אותי, אנחנו לא ב100%, כן? עם כל ההגדרה, להתחבר רק, כן, היום שלי לוקח אותי, אנחנו עדיין בתוך דרך ישנה, נאמר לנו, אנחנו דור שעושה רגל אחד בעבר, רגל אחד בעתיד, אנחנו לא יכולים לצפות מאיתנו, אנחנו רק קיבלנו את המידע הזה לפני כמעט 50 מפגשים. אנחנו עוד באוטומטים ובדפוסי התנהגות שמכניסים אליי עדיין גם את הלא מדויק, נגיד, מי שמתעסק ברטטים, כאילו אנשים ברטטים אחרים ממני. יש שמה, איך נדע לזהות?
יש שם לפעמים עוצמות מאוד חזקות. זה כמו מצליח לתפוס אותנו כזה ולהתגנב לנו, ווואו, איך זה הפעיל אותי עכשיו. אבל אנחנו נזהה ונמרקר, ומיד נרפה שמה, ונעשה את העבודה שלנו. והנשמה כאילו מראה, אתם רואים? אנחנו כל הזמן עובדים על ההגדרה, אבל אדם לא מוגדר, קם בבוקר, הכל נכנס, הכל נכנס, הכל נכנס. הוא מגיב להכל, הוא נכנס לאחרים לשדה, מתפרץ אליהם, אחרים נותנים לו, אתם מתבלבלים, התבלבלתם לאורך הגלגולים, ותקופת חיים זאת לדמיין שזה שיתוף פעולה וזאת סינרגיה, זה לא אף אחד מאלה, אנחנו כל הזמן מקבלים דיוקים כאלה, זה לא, זה גוזל אנרגיה, זה מורכב, אין שם שמחה, יש שם מה אמרתי, מה הוא הבין, מה הוא לא הבין, זה לא פשוט. ועל הדרך החדשה מחזירה אותי אל מה כן, כשכל התפיסה שלי היא הרמה הנשמתית שלי, שכל העבודה שלי, הסתכלות פנימה, איפה אני בתוך הקוד שלשמו הגעתי, מתעסקת בענייניי, מתעסקת בהתפתחותי, כל הזמן, אני אפילו לא אגיד, בא לי להגיד דיאלוג פנימי, הנשמה אומרת, זה לא דיאלוג פנימי, אין פה חלקים שמדברים אחד עם השני, יש פה מסר אחד הרמוני מאוד ברור וחד משמעי. כשאני בתוך הדבר הזה, הקצוות של ההוויה שלי פתוחים למה שהנשמה שלי מביאה לי, אלו יהיו פריטים כמוני שנמצאים איתי בשיתוף פעולה, בעבודה סינרגית, ככה התחלנו את המפגשים הראשונים עיקרנו בדרך החדשה היא סינרגיה, היא פחות להוציא משאבים, פחות להוציא אנרגיה ולהשתדרג. אני לא לבד שם, אני לא יכולה להיות לבד שם. אני שייכת לתנועה גדולה שמיטיבה איתי, וכמו שאני שייכת לתנועה גדולה שמיטיבה איתי למעלה, היה לנו על זה מפגשים מאוד מופשטים, שראינו כמו להקת דגיגונים, להקת ציפורים קטנות שביחד עפות. ברמה מאוד מופשטת, אני ראיתי את זה מאוד גבוה, ברמה אנרגטית. היום הנשמה מורידה לנו את זה לארץ, אלינו לכאן המישור שלנו, שבו הנשמה מתבטאת, גם בו היא מתבטאת, ולוקחים אותנו, ולקחו אותנו לזה כבר הרבה מאוד פעמים, אני שייכת לתנועה גדולה שמיטיבה איתי, לכל עשייה של פעולה שכולנו עושים ביחד אותו דבר, אפשר לחוש בה את הביחד הזה. ולכן, כשאני, היא עונה לי על השאלה, שואלת, מה נכנס? נכנס האור הנשמתי, אבל לא רק, הוא כבר נכנס בתמהיל, מעורבב בתמהיל של, לצורך העניין, נשמה אחרת שנכנסת, או סיטואציה או אלמנט, אבל שבתוך התמהיל יש בו הרבה יותר אחוזים, עוד פעם לוקחים אותי לעבודת הצבעים, יותר אחוזים של אנחנו שייכים לתנועה גדולה, עוד פעם לוקחים אותי להדגמה שהנשמה אוהבת לתת לנו של הצבע הכחול החשמלי הזה, כחול חשמל, יש כזה צבע? כחול בוהק. והיא כמו לוקחת אותי למעבדה ואומרת, אם יבדקו את האדם שעושה את העבודה שאנחנו מדברים עליה וכולי, כן, זאת לא עבודה, זו רק הרפיה, יראו שבתמהיל שלו יותר ויותר אחוזים הם
של האור, שאני שייכת לתנועה הגדולה, שלא של הנשמה מופרדת, סיוון אביב, ופחות פחות אחוזים שייכים להגדרה הנפרדת שלך. ששואלים אותי כמו, who am I? מי אני? אני, א', ב', ג', מופרדת, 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 מופרדת. מה מפריד אותי מהאחר? כן? כשאני שואלים אותי, מי אני? מה אני? מה את עושה? מה? ישר טה-טה-טה-טה, אני ככה, עובדת ככה, בת ככה. כל ההגדרות האלה רק מצמצמות, הן לא ביחד. כששואלים אותי בת כמה אני אענה את גילי, טלק מוריד לי מאחוזי התמעיל, את לא ביחד. במה את עוסקת? אני עוסקת בקטן, כך וכך, הורדת לעצמך מהתמעיל. תראו איזה יופי. איפה את גרה? הורדת לי את התמעיל. הורדת לי את האחוזים בתמעיל של הביחד הזה, של הסינרגיה, של התנועה הגדולה. ככל שאני אהיה פחות מוגדרת, ותראו איזה דבר מטורף, כי אנחנו כל הזמן עובדים על ההגדרה של שבירת האור שלי, ועדיין הנשמה אומרת, ככל שאני אגדיר את עצמי יותר הגדרות מצמצמות כביכול, אם ייקחו למעבדה הנשמתית את התמעיל של אותו אדם, יהיו לו יותר אחוזים בצבע שלו, בגוון שלו, של הנפרדות ופחות אחוזים של האור הנשמתי, של התנועה הגדולה שאני שייכת אליה. ומה שואלת הנשמה כמו מורה טובה בשיעור, מה אנחנו נעדיף? מה אנחנו נעדיף? כמכונת ההגשמה בעולם הארצי, אנחנו כמובן נעדיף שיהיה בתמעיל שלי בכל רגע נתון, ממש לוקחים אותי לאסנס, את יותר אחוזים ששייכים לתנועה הגדולה. הם נותנים לי דוגמה, כמו שואלים מישהו, במה אתה עוסק? אז ישר אנחנו אומרים, טה-טה-טה-טה-טה-טה. במה אני עוסק? להתחבר לאחר, לצורך העניין. מתחבר לאחר. במה אני עוסק? בייחוד הרבדים שבי, כן? כל תשובה כזאת וכל הגדרה כזאת תגדיל בנו את התמעיל של התנועה הגדולה שאני שייכת אליה. ואז הקצוות שלי, כשאני נפתחת, אוקיי, תראו איזה יופי היא נותנת לנו תשובה. כשאדם שהוא יותר אחוזים בו מחובר לגדול, כן? כשהוא נפתח אל האור הנשמתי, הוא מקבל יותר חיבורים, יותר, כן? מהגדול. וככל שהוא עסוק בצמצום, כשהוא נפתח אל יומו, הוא מקבל יותר דומה מושך דומה, אני נלקחת. הוא עובד, והנשמה אומרת, סיוון, אין פה טוב או רע. יש פה תהליך. עד עכשיו היינו בקפדנות. נפתחים אך ורק כל אחד לאור הנשמתי שלו, רגע, מדייקים פה. יכול להיות שאנשים עברו פה לופים של אותו דבר קרה, והם אמרו, טוב, די עם זה כבר, מה לא הבנתי? והיו צריכים לעשות שם עבודת עומק, ועכשיו אנחנו מבינים שאין לנו באמת בהגדרה יכולת ארצית לשלוט למי אני נפתחת, במינונים שדיברנו עליהם, אחוזים ארציים ואחוזים נשמתיים גבוהים, בוא נגיד את זה כך, אם אנחנו רגע צריכים להוריד את זה למושגים שלנו. אלא יש כאן, אנחנו נקראים השבוע, נשלחים לתרגול שבועי, לשים לב כמה
פעמים ביום אני מפרידה, מחסירה, נותנת מושג, מגדירה את עצמי, את האחרים, ונלקחת לבחירה שמה, ולנסות לא לעשות את זה. ונלקחנו למקומות האלה בעבר מאספקטים אחרים, מכיוונים שונים. מה דעתך? לא יודעת. אם אני יכולה להישאר בטווח שאני והבן אדם מולי, אני והסיטואציה, אני לא מגדירה משהו שהוא, לוקחים אותי אל, יש תחום כזה במתמטיקה, אני לא יודעת איך הוא נקרא, של קבוצות, שכל הגדרה היא בעצם מורידה אותי משייכות לקבוצות אחרות. משהו עם קבוצות, או אולי יש את זה בעוד דברים. אז אני נלקחת עכשיו בכל מילה שאני אומרת, את ההזדמנות להישאר תמיד במכנה המשותף. אני רוצה על פרינציפ להישאר במכנה המשותף השבוע. כי כשאני אשאר במכנה המשותף, אני מכניסה לתמהיל שלי יותר ויותר אזורים חיצוניים שנפתחים אל המשותף, אל הסינרגיה, אל הניסים והנפלאות שלשמם הגענו לכאן. שימו לב שקיבלנו את המקום הזה רק אחרי כמעט 50 שיעורים. אנחנו היינו בעבודת דיוק מאוד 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 חזקה, והיינו צריכים, התחלנו מפתוחים לכל העולמות, לכל מה שנכנס, לכל הכוחות, לכל הפתוחים, פתוחים, כל מה שנכנס היינו תגובתיים אליו, כן, זו דרך הישנה, ככה אנחנו פעלנו, כן, אולי עדיין פועלים, ככה פועלים, גלגול, בגלל זה התגלגלנו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, והנשמה אומרת, בוא רגע תדייק, בשביל שתתחיל לעוף על החיים, כאילו, בוא, הגענו הנה להגשים, אז בוא רגע לא ניפתח לכל העולמות, בוא ניפתח למה שרלוונטי שנגשים, שנתקדם ונגשים, וואו, עם הכוחות שיש לי. אז עכשיו הנשמה אומרת, היינו צריכים לעשות את הדיוק, רגע להבין, ואנחנו עכשיו מתקדמים צעד נוסף, ואנחנו מחפשים, וזה לא צעד נוסף, כי עשינו את זה בכל מיני אופנים, בתרגולים כאלה ואחרים, ועכשיו אנחנו נלקחים בכל הזדמנות שיש לנו אפשרות לשאוף למכנה המשותף, אני אעשה את זה, וכבר אני מקבלת איך זה נראה. מישהו שואל אותי, במה את עוסקת? אז ישר אני טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. ברגע שאמרתי את כל אלה, הוא לידי לא, הוא לא רפלקסולוג, הוא לא מנתח התנהגות, אין, כאילו עכשיו יצרתי, מראים לי גדר, גדר, חומה, חומה. הוא לא יודע איך לגשת אליי, אולי זה מעניין אותו, אולי הוא פתאום חווה עליי סרט, וואי, יותר חכמה ממני, מה אני לעומתה, מה, בזה היא עוסקת, מה זה מעניין, ישר מתחילה השוואה. אז הוא שואל אותי במה את עוסקת, ואני יכולה להגיד לו במה אתה עוסק. והוא יגיד לי, אני לא יודעת, משרת אנשים באיזה אופן. אז אני אגיד לו, גם אני. שנינו עוסקים באהבת אדם. מה את עושה? אני עושה ככה וככה. אני אביא את זה אחר כך, כעוד איזה פחות. קודם אני אגיד, שנינו עוסקים. או וואו, שנינו אוהבים את אותה מוזיקה. או תראו איזה יופי, כולנו, מה דעתך? לא יודעת מה דעתך. אני יכולה להתחבר לדעתך. גם אני יכולה לדמיין את עצמי בדעתך. אני לא ממהרת להגדיר. אוקיי? תראו איזה נתון חשוב. זה יפתח אותי ברבדים החיצוניים שלי, כשאני מתחברת לנשמה שלי כל יום, התמהיל שאליו התחברתי יהיה יותר ביחד. יותר אני חלק מתנועה גדולה, מאשר
אני מופרדת וגם יש בכמה אחוזים שאנחנו יודעים, כן, בראש, שאני שייכת לכולנו, כולנו אחד. כולנו, הכל זה אלוהים, אוקיי? תראו איזה הבחנה מדהימה על המישור הארצי ברמה ההתנהגותית קיבלנו. וקיבלנו על זה פרספקטיבה, נקודת מבט מאוד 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 גבוהה ברמה האנרגטית. שימו לב שיש אנשים, אני לקחת עכשיו לעוד דוגמה, שנורא נעים להיות לידם. מרגיש לנו איתם ביחד. אם הם יתחילו להגיד, אני ככה ואני ככה ודעתי ככה ואני ככה ואני אוהב ככה ואני לא אוהב ככה ואני כל הדברים האלה, כבר דובר על זה הרבה מפגשים, הם מפרידים אותנו. אז אם מישהו בא אליי, אני מחפשת בו את נקודות החיבור, וזה גם דיברנו, ונקודות ההשקה. כי אני גם יודעת שהוא הגיע מאור הנשמתי, אז אני רק חוקרת אותו איפה אני מגלה אותו, אני מחפשת למצוא בו חן. כי אני יודעת שיש בו חן, הוא הגיע מאור הנשמתי, ברור שהוא מדויק לי. כן? אבל אני לא אתחיל לדייק את עצמי מול העולם בהגדרות. איפה את גרה? איפה אתה גר? כן, אני גר זה, וואי, שנינו גרים בטבע. כן, אני גרה שם ושם. זה קידוד על דרך אגב, זה לא מעניין. אז אנחנו מחזירים את השאלה לאחר, ואנחנו מחפשים לפשט את זה, ולמצוא את המכנה המשותף. וכשאני אהיה עסוקה, מראים לי בהגדרה, מהרגע שאני מגדירה את עצמי בבוקר, האור הנשמתי, ואני יוצאת ליום, ואני מחפשת את המכנה המשותף, כמות שיתופי הפעולה והסינרגיה. ואתם מבינים, תראו, וואי, אני נלקחת למקומות באמת, איפה הגעתי במצלמה? הנה, אני פה. כמות המשאבים שאני אקבל מבחוץ, כביכול על ידי האחר, יהיה מטורף. אוקיי? רק עכשיו דיברנו על המשאבים שמתפנים לי מהנשמה שלי כאילו, שהלכו לי החוצה. אבל כשאני אחפש על האחר כל הזמן את המכנה המשותף, ואשים רגע בצד הנפרדות, גם אם זה מקפיץ אותי רגשית, וגם אם זה, אני מתה להיפרד פה כי זה כיף לי, כי זה מחזק אותי בגוף, כי זה דפוס התנהגות, שאני כבר לא מרוויחה ממנו כלום, אבל אני עדיין רגילה אליו. ואני אחפש את המכנה המשותף ביחד איתו, וזה לא חייב להיות עכשיו, מאיפה אתה, מאיפה את, כן, לא כזה, אלא ברמה האנרגטית, אז וואי, זה מדהים אותי, אני מיד נפתחת, מראים לי נפתחת בשדה שלי, בהוויה שלי, אל מלא משאבים ששייכים לאחר. באופן אשלייתי המשפט הזה, כן? הם לא שייכים לו וזה לא שייך לי. הוא הגיע מהאור הנשמתי שלי וזה שייך לי וזה בא ממנו. אבל אתם מבינים את רמת כמה אנחנו יכולים לקבל, זה מתנות שהן בכלל לא כאילו באור הנשמתי שלי, בקפסולה שלי, הן שייכות לאחר, אבל הוא נותן לי. הוא לא נותן לי, הוא מזרים, זה לא הוא, זה בתנועה הגדולה שאני שייכת אליה, מזרימה לי ככה במישור הארצי. וקיבלנו היום הבנה מאוד מאוד חזקה, כי כשדובר על איתנו בעבר בכמה מפגשים, אני שייכת לתנועה גדולה שמיטיבה איתי, שם ירדה לנו ההגדרה, כל הזמן קיבלנו אותה ברבדים מאוד מאוד מופשטים. כמובן גם בתרגולים מאוד מאוד ארציים, אבל ברבדים מופשטים, ועכשיו נאמר, כשאני אחפש עם האחר את הביחד, אז אני מקבלת ממנו, ואנחנו מדברים רק על אחד. תחשבו שאני עם 10 אנשים נפגשת באותו יום, או יושבת באולם עם 40, אני מקבלת, ואני כבר לא מקבלת או נותנת, כן? הרי זה כבר מזין משהו שהוא בעוצמות מאוד מאוד גדולות. אז עם המתנה היפה הזאת, אנחנו רגע נקראים לקחת כמה נשימות עמוקות, בכל זאת. קיבלנו פה,
ככה פעפוע מאוד מאוד גדול של הריצוד הזה שאנחנו, ועבודה מאוד יפה ברמה התרגולית ביום-יום, שנייה לפני שאנחנו פותחים את הפה, ושנייה לפני שהמוח המופרד מחפש להיפרד ולהגיד, לא. אני שם. אני מחפשת את זה, מראים לי כמו שלב של התאהבות, סיוון. הכל יפה, הכל מושלם. אני רואה רק את הטוב, מתעקשת, אומרים לי, פקחי עיניים, הבן אדם אולי לא, הכל מושלם. ושם הנשמה רוצה להיות בסינרגיה על הדרך החדשה. אז עם הדבר היפה הזה, עם המסר היפה הזה, עם הלימוד היפה הזה, עם השיעור היפה הזה שאני מרגישה אותו בגוף, כן? אני לא יודעת איך אתם מרגישים, אבל לי משהו בתפיסת גוף קצת השתנה פתאום מאיך שקמתי בבוקר. עושה, פועלת. הנשמה אומרת, הפעולות היומיומיות באמת, אני יכולה להגיד עליי, אולי זה מסר בשבילי, מנתקות כל הזמן. כביסות, עושה, הולכת, מביאה, כל הזמן מנתקות. וכמה פעמים שולחת אותנו עם השאלה, כמה פעמים ביום, כמה אחוזים מהיום אני עושה דברים לבד. אולי במקביל לאחר, אבל לבד. אז עוד פעם נאמר לי אולי, או לכולם, אז כבר קיבלנו את התרגול הזה. ביחד, ביחד, ביחד. ולהסתכל על כל דבר שהוא נראה לנו כמכשול, כאתגר, כאוי, זה מורכב, איך... יש פה כמה נשמות שבאו לעשות את זה ביחד. אולי הוא מקבל על זה משכורת, ואולי זה אני שכרתי את שירותיו, והוא זה, והוא במקרה נמצא בסיטואציה. אנחנו, אבל אני מדמיינת אותנו באור הנשמתי של כולנו ביחד, במשימה משותפת, סינרגית על הדרך החדשה, שזה הייתה המהות הנשמתית. אנחנו התבלבלנו הרבה גלגולים, והתערבבנו במערכות יחסים, וירדנו עוד ועוד ועוד ועוד, ודי כבר עייפים. המערכת עייפה, הנשמה רוצה, מה אמרתי? רק תתחברו אליי, תקשיבו שנייה, אין תקרת זכוכית, ובואו נעוף ביחד על זה. כל המשאבים אני נותנת לכם, ולא רק אני, לא רק דרכי, בליין שלכם, אלא דרך כל אחד שאתם פוגשים פה. חבר'ה, הוא משאב מטורף, הנה קיבלנו איך. והוא לא משאב שאני משתמשת בו, והוא לא משתמש בי, אנחנו שנינו שייכים לתנועה הגדולה שמיטיבה איתנו, אוקיי? ועם המידע הקסום הזה, וההבנה הקסומה הזאת, וההצצה לנקודת מבט הקסומה הזאת, אנחנו יוצאים אל סוף השבוע ואל השבוע הקרוב לתרגל. זה דורש ויסות, השעיית תגובה. רגע, מה? אני באה להגדיר פה ולהפריד פה. אני עוצרת, יש לי פה בחירה. ואני בחקר שם. אוקיי? אולי אני שולחת שאלה לאחר. אולי אני רגע לא יודעת. אולי אני מנסה משהו חדש. יאללה, בוא נעשה מה שאתה... אני כמוך, מה שאתה מזמין אני גם מזמין. אנחנו שם בתנועה אל עבר האחר. אם עד עכשיו היינו מאוד, אנחנו בתנועה כל הזמן אל עבר האחר עם ההתמרכזות. זה תנועת היווצרות היהלום שקיבלנו אותה בתקשורים האלה, בשיעורים שלנו. מבפנים מתרחב לי, כל הזמן מתרחב לי. ומבחוץ זה כל הזמן, אני מבפנים מתמרכזת ומתרחבת, מתמרכזת ומתרחבת. לא מתבלבלת ונפתחת לעולם הזה, אני ומתרחבת, וכל הזמן, אוקיי? זה ריקוד. אז שיהיה לכם ריקוד מוצלח, ושיהיה סוף שבוע נעים.